אנשים יושבים בשולחן שבת עד שיש להם זמן לשבת עם הילדים שלהם, עד שיש לך זמן. הרי כל השבוע אין לך זמן, כל השבוע אתה גמור. אז ערב שבת, יושבים ביחד, מה יש? זה הופך להיות שולחן ניתוחים במקום שולחן שבת. אתה ביום ראשון שבת עשית ככה, ואתה ביום שלישי הפרחת לאמא ועשה זה, ואתה ככה. אז הוא רוצה לשבת איתך בשולחן שבת, הוא רוצה לראות אבא רגוע, שמח, שר שירים, לכבוד שבת, הוא ואשתו רגועים. רוצה לראות אנשים שכיף, כיף לבוא. הוא לא מעשן, הוא כל כולו עצבים. על מה? עד שיש לך יום אחד שהמשפחה מתאגדת, שיושבים ביחד, גם היום הזה לא? מה יש? לעשות שמח בתוך הבית. לא חייבים לעשות דברים עצובים. אמרתי להם עוד דבר שאתם חייבים לדעת אותו, שזה הדבר השישי, הקשבה, להקשיב. הילדים שלנו זקוקים שנקשיב להם. זה שהילדים לא מקשיבים לנו כשהם גודלים, זה בגלל שאנחנו לא מקשיבים להם. ילד יכול לבוא לאבא שלנו, אבא, שב רגע. והוא לא ידבר איתו, אין לי זמן עכשיו. הילד רוצה להגיד משהו, לא רוצה לשמוע אותך. שמעת ככה? נתנת לי, עזרי, לא רוצה לשמוע אותך, שב, גמרנו. הלך, מסכן הילד הזה. ילד נחתך לו היד קצת. הוא חושב שנחתך היד, זה קצת עשה. יצא לו טיפת דם, אי אפשר למדוד בסוכר גם. קצת יצא לו. אבא, נחתך לי היד. אבא מסתכל, יאללה, עד החתונה זה יעבור. הוא ישנא את האבא הזה. מה, אתה לא יכול בשנייה לעשות לו משהו? שנייה. אתם יודעים, ילד חושב שנחתך לו היד. הוא אומר לי, עד החתונה שיעבור. מה, אני אבוא לחתונה בלי יד? עשית לו ככה, יש לו קצת, לא קרה לו כלום. מה, מה? קח לו, תתן לו תשומת לב. יואו, בוא רגע אחד. בוא ליד האור, אני חושב צריך פרפר, וזה, לא פרפר, צריך ציפור אני חושב, יותר מזה, תראה, בוא רגע, נשק לו, אחר כך תראה, לא, הלך, שנייה אחת, לא עשית לו כלום, אבל הוא צריך את תשומת לב הקטנה הזאת, תן לו אותה, אמא נמצאת במטבח לבד, ויושבת שם הבת שלה, רואה אותה במטבח, אז היא באה, אמא, מה את עושה? אני עושה מקרונים. אמא, מקרונים זה גודל מהאדמה? לא, מקרונים זה בא מאוסם. מאיפה אוסם מביאים את זה? אוסם, אני יודעת, הם עושים את זה שמה, והם מסתדרים עם זה. אמא, המקרונים נדבקים לך או שנפרדים לך? תשמעים אותך, לכי תשחקי עם הילדים, הם רוצים שם, לכי תשחקי איתם, תראי מה קורה. למה? הילדה הזאת ראתה אותך לבד במטבח. אמרה, אני מנצלת את ההזדמנות לקבל לבד מאימא תשומת לב. מה היא תשאל אותך? האם הוא בא מה? הוא בא מה? הוא באמת בא? הוא בא או לא בא? את לא יודעת מה קרה. האם אחמדינג'אד יפצח עלינו גרעינים? או שמה? מה היא תדבר איתך? אז היא מדברת על דברים שהיא חושבת שזה משהו. אז תעני לה, תשבי איתה, היא מנצלת הזדמנות, יש הזדמנות עם אמא שלי. זאת אמא אוהבת, למה? היא יושבת איתי, מסבירה לי ואומרת לי, אנשים לא שומעים אחד את השני. נשיא ארצות הברית, היו לו 80 נשיאים שהוא צריך להגיד להם שלום. אתם חושבים שהם שומעים אותו מה שהוא אומר? אז הוא החליט לראות אם אחד שומע אותו. אז עבר לכל אחד. קברתי את חמותי בגן. אתם יודעים עם החמות. הוא מה שהולך עם החמות. הנה עכשיו היה ברכת החמה. שמעתם על ברכת החמה? פעם ב-28 שנה מברכים את החמה. אמרו לי, הרב לסרי, מה אתה אומר על ברכת החמה? אמרתי להם שהחמה צריכה ללמוד מהחמה. א', שהיא צריכה להאיר ולא להעיר, להיות הרבה בעננים ולא בעניינים, ולבוא לבקר פעם ב-28 שנה. מה יש? אז הנשיא אומר לכל אחד, קברתי את חמותי בגן. וכולם ככה. אף אחד לא שומע אותו. קברתי את חמותי בגן. האחרון אמר לו, קברתי את חמותי בגן. אמר לו, כנראה שהיה מגיע לה. רק האחרון שמע אותו. פעם היה אדם לאדם זאב, היום אדם לאדם קיר. קיר! לא שומעים אחד את השני. אני כשהייתי עושה שלום בית, עכשיו אין לי זמן, אני בהרצאות. אנשים אומרים לי, מה עם השלום בית שלי? אמרתי לו, פשוט, יש לי דיסקים
18 דיסקים, חינוך ילדים, שמחה בבית, איך לא להיכנס לדיכאון בבית, להיות שמחים בבית, לעשות זוגיות אמיתית בבית, להיות מאושרים בבית, כל זה יש לי דיסקים של DVD, של צפייה וגם של שמיעה. לך תשמע ותראה. נשים התקשרו אליי בערב פסח, אמר לי כבוד הרב, כל העבודות של פסח הלכו לי חלק. אמרתי לה, מה? אני שם הדיסק שלך ועובדת. מהצחוק היא אומרת לי, משתפשף יותר טוב. תענוג. אני מזהיר את הגברים, אתם יודעים, אנשים שומעים את הדיסקים שלי בנהיגה, תיזהר, יחשבו שקרה לך משהו, אתה נוסע פתאום. כזה זה יתחרפל באמצע הנסיעה. אם שומעים, לא נוהגים, בשביל זה יש חברים. אז אמרתי להם, יהיה לכם בחוץ את הדיסקים, ושומעים אותם עוד הפעם ועוד הפעם, יהיה לך שלום בית. יש שם 50 עצות לגבר ו-30 עצות לאישה. אתה לא תשמע, אבל פעם הייתי עוד עושה שלום בית. מה הייתי עושה? אסור לעשות שלום בית בשולחן כזה. למה? הוא פה והיא פה, הם בטווח סתירה. אז צריכים להרחיק, שולחן גדול, הוא שם והיא פה. ואני מחתים אותם על פתק, היה לי פתק רשום, מודפס. אני מתחייבת לא לדבר בזמן שבעלי מדבר, עד שיסיים עד הסוף. והוא, אני מחתים אותו. אני מתחייב לשמוע את אשתי עד הסוף, לא מפריע לה. למה אם הם יפריעו? שום דבר לא תצליחו. יריבו ויקללו אותך וילכו. ואני אומר לגבר, תתחיל אתה. והוא מדבר, היה לי ככה וזה וזה וזה, ואחר כך אמא שלה התערבה, ונהיה ככה, ותסתכל על הפרצוף של האישה. איזה שקרן! היא לא עד הסוף. אתם יודעים מה שקורה בסוף? שומעים אחד את השני, ואז אתם שומעים אותם אומרים, רגע, למה לא אמרת לי את זה עד עכשיו? אני כל החיים אומר לכם. הבעיה שכשהוא מכין התקפה לאמא שלה, היא בינתיים מכינה התקפה לאמא שלו, היא לא שומעת מה שהוא אומר אפילו. אז כל אחד מכין התקפות, מי שומע את השני בכלל? קודם כל לשמוע אחד את השני, זה הדבר הראשון. שלמה המלך, כשבאו אליו שתי נשים, רצה לחתוך את הילד, מי שזוכר את המשפט שלמה, הוא חזר על המילים, זאת אומרת בני חי ובניך מת, וזאת אומרת בניך חי ובני המת, מה אתה חוזר על זה עוד הפעם? הוא רוצה להגיד להם, הקשבתי לכם, שמעתי אתכם, אני יודע בדיוק מה שאתם אומרים. תאר לעצמך גבר מדבר עם אשתו, והיא מדברת איתו בהתלהבות וזה, והוא עושה לה, פשש, מה את אומרת, כן? רגע, רגע, לא הבנתי, אמרת שהלכת לפה, ואחר כך הלכת לשם, וכשבאת לפה, החלכת, ואחר כך זה, ופגעת את אמא שלי, וחשבת שזה ינשוף, ואחר כך ראית שזה אישה רגילה, נכון? תחזור על המילים, תחזור על מה שהיא אומרת, אתה יודע איך היא תרגיש? רגע, הוא לא רק מקשיב לי, הוא יכול לחזור על כל מה שאני אמרתי. אתה יודע מה זה? ילד שאתה חוזר על מה שהוא אמר, רגע, אני רוצה להבין אותך. אתה אמרת שהוא עשה לך ככה, ואחר כך דודו בא ועשה לך גם ככה, ואחר כך זה ככה. אבא מקשיב, אבא שומע, אבא יכול לחזור על מה שאני אומר, הילד הזה אתה תראה ממנו נחת. קודם כל הוא רואה שמקשיבים לו, מסתכלים עליו. אתם יודעים, ילד זקוק שלבוא אליו באמצע הלימודים. באמצע הלימודים! בא לכיתה, מי זה אבא? שמוליק, בוא. המורה, אני צריך את הבן שלי. בבקשה. יוצא, מטייל איתו לספארי. מה קרה, אבא? יש לי יום חופש מהעבודה. אמרתי, אני אנצל את זה עליך. אני רוצה שתהנה ותבוא איתי. תגיד לי, הוא ישכח את זה? בגיל של בית זקנים הוא ישכח לך את זה? אבא הוציא אותי באמצע הלימודים. יש לו יום חופש, הוא יכול לנצל את זה עם החברים שלו. ומה הוא עושה? הוא מנצל את זה איתי, הוא לוקח אותי, הילד הזה לא ישכח אותך לעולם. איזה תשומת לב הוא נותן לו? הוא לוקח אותו באמצע הלימודים, לוקח אותו. זה לא יאומן, ילד כזה לא ישכח אותך. אפילו באמצע הלימודים לקח אותו. נו, נהניתם מהשיחה? אז עכשיו ברוך השם תוכלו גם להיות איתנו בקשר, ויש אפשרות להיות בקשר עם הנושא של החברותות. אפשר דרך טלפון לדבר איתך בבית ולשוחח איתך, וזה אפשר לעשות דרך טלפון. אם תרצה, נוכל גם להיות ביחד. תבוא, נדבר, נהיה בקשר, רק ללחוץ על הקישורית, וכבר נהיה איתך בקשר. שלום ולהתראות.